תמיד לוקחים בערב, מגנזי. קצור, גם כשהראינו אותך בזה, אז היית גם אחרי תרופות, לא? כאילו צריך להגיע למצב שאת מונעת את זה, שאת לא מגיעה למצב שאת כבר מתחילים לתפס שרירים ואז את לוקחת מלח ואיכשהו מתחילה להתאושש וזה כבר תהליך הרבה יותר ארוך. צריך מראש כבר, אני כבר מכיר יותר, במיוחד בימים חמים ועם מזיעים הרבה, מראש כבר את כל איזה שעתיים 24 שעות קדימה. אז הגעתי למסקנה שזה בסוף חצי מהתחרות בשביל להבין מה אתה צריך באמת לאכול ולשתות. אז 5 פיתות ו5 קבנוס, כי קבנוס הוא מחזיק לך בלי קירור, כאילו. לפה. שישיית חטיפי גרנולה כזה, שתמיד היה לי זמין. לפה. פירות יבשים, שזה אני שם לי תמיד מלפני. מה לפעם הבאה? כתבת את זה. דיר בלק, דיר בלק. כתבת את זה לפני או אחרי? אל תגיד את זה פה, זה לא לקודש. זה כתבתי אחרי. כי גם זה, לקח לי, אתה יודע, לקח לי איזה חצי תחרות פחות או יותר להבין איך מתארגנים, מה את אוכלת, אם את מגיעה עכשיו לסופר, מה את קונה? כאילו שבאמת שיהיה מזין ושיהיה טוב ושיספיק לך ל-24 שעות וזה, ואיפה תקחי את הכל. נניח סתם דוגמה, נניח בתחנות דלק יש לך את הסנדוויצ'ים האלה, שסבבה וטעים ונהדר, אבל כמה סנדוויצ'ים את יכולה לקחת איתך? נניח 2 סנדוויצ'ים גדולים כאלו זה, ואני צריך את זה ל-24 שעות קדימה. אז 5 פיתות ו5 קבנוס, זה מספיק לי ליותר איזה מישהו סגר מקום אצל מונה, עכשיו אני סגר אצל מונה. מונה זה מישהי, זה בית של מישהי דרוזית, ממש היא ערכה אותנו בתוך הבית שלה, ארוחה דרוזית, זה 50 אנשים. עשתה לנו ארוחה חבל על הזמן, הרבה יותר טוב מכל מסעדה דרוזית שאכלתי. ארוחה דרוזית אותנטית כזאת, עם מגשים כאלו גדולים, עם אורז, זה אוכל דרוזי אותנטי. מה זה אוכל טוב? כי זה בירות של אחד החבר'ה שהוא מכין בבית, הוא הביא לכולם בירות, הוא הביא את זה, היה אווירה מה זה נחמדה. בדרך יורדים את הרמה, יש פה קטע מאוד יפה, מי שמכיר, של אזור כפר חרוב. אני מכירה, בטח. שומדים על הצוק ורואים את הכנרת. יש שם מצפה השלום, אתם מכירים את זה? בטח, כן. מצפה השלום, ועשו שם טיילת מאוד יפה לאורך המצוק. עכשיו רמות, פה הבנו את הלילה הראשון. באותו לילה הבנתי כבר שלקחתי הרבה יותר מדי ציוד. הבנתי גם כמה עליות זה. הוא קנה אופניים, זה, בטלפון, סיפור זה. ואתה בינתיים הסרדת כמעט יום שלנו. כן, להתבזבז לנו כמעט יום וחצי על עיכובים, על זה. הכל לטובה. הכל לטובה. קנה אופניים בטלפון. בלי לראות האופניים. 6,000 שקל. איפה הוא מצא אופניים בצרכים שלו? קרוב משפחה מצא איזה בעל חנות שיש לו אופניים למכירה, את האופניים האישיות שלו, וזה ייתן לו במידה, בחור 1.90 מטר, הוא צריך אופניים גדולות, שזה לא פשוט למצוא אופניים בגודל הזה. ובקיצור, איכשהו התחבר וזה, דיברנו איתו בטלפון, נשמע טוב, יאללה, לקחת אופניים בלי לראות אותם. אוקיי. זה הזינוק, אתם רואים איפה צוות של ערוץ 2, רגע, בוא נעשה שם הסדר, כי אחרת זה לא... צוות של ערוץ 2? כן, צילמו שם ערוץ 2. צילמו שם בפתיחה. הם ליוו אתכם? ביום הראשון הם ליוו אותנו קצת. ביום ראשון. אחרי זה הם היו ציבור בכל מיני נקודות במהלך הדרך. כנראה במוצאי שבת הבא אנחנו נראה את זה בטלוויזיה. אז תגיד לנו מתי, אנחנו רוצים לראות. אני לא מפריע, למה... תראה את האוטו בלנקודה. את שמת לא מגנזי? זה אתה, שי, זה לא אתה. לא, זה לא אני. זה אחד החבר'ה האנגלים. כן. שם החבר'ה שלישיית חבר'ה האנגלים שהם היו חבר'ה על הכיפק. כן. אחד אסף כלב. מאמן, מה אתה גולה? אסף כלב. אסף כלב, נכון? כן. כן. ואתה מת להיכנס למים וזה, אבל אתה בתחרות. וכולם איזה, וזה אינגו? לא, זה החבר'ה האנגלים. 3 חבר'ה אנגלים שהרבה חבר'ה... זה האדום הזה שלח לאיבוד במדבר? לא, הוא הרביעי. זה דרום הרמה. אתם מזהים זה פה כבר הערים של ירדן, ממש דרום הרמה. וואו, זה קולט רע? זה אינגו. זה לידך מה עכשיו? אחרי זה קרמל פה והר שוקף. עברתם בדלת אל כרמל? כן. ואין שום שביל. ואנחנו אולי פספסנו, אולי לא ראינו. נכנסים בסבך. גורלים את האופניים, וואלה, זה בתוך הסבך של הקרמל, אופניים של 25 קילו.
אתה הולך שם בתוך הסבך, מקלל את זה. מי שלח אתכם לשם? די! המסלול עבר שם. עכשיו, אני לא יודע אם זה מכוון או לא מכוון, אבל המסלול עבר שם. מעל עין כרמל, לא, מעל... בת שלמה, בת שלמה. זה לפני בת שלמה, אבל זה מעל כאילו... זיכרון יעקב? נכון, יש את כל הקטע הזה של מהשליט עד חיפה? נכון. ויש הרים בשם? אז שם. אז בת שלמה. אז הערים מתרום זה מפה עד אינספפני. יש שם יערות יפים. כן, כן. בקיצור, מגיעים לכלם מערב, פתאום רואים שלט, כל רוכבי הג'לסים מוזמנים אליי הביתה. מגיעים מישהו פתח בפנינו את הבית שלו. מדהים, בית מדהים. בריכת שחייה, הכין לנו ארוחת ערב, קיבץ לנו את הבגדים. כן, מישהו... אתם צריכים אותם לברכת תודה. אני מצלמת אותך. בשטח, אפילו יותר מזה. סתם דוגמה, בקטע של געש, זה הכניס אותו בתוך הדיונות. וואו. אתה לא יכול לשלוח בדיונות. אתה יודע, בקושי אתה הולך. באמת? היה שם קטעים שלמים שבתוך הדיונות. שאתה הולך בדיונות. איפה ליד הפארק שם? בקטע של האסוף, אתה מגיע לאסוף ואז אתה ממשיך כאילו דרומה, אתה ממשיך לתוך הדיונות. כי אתה מתסכל מאוד, חם לך, צהריים וזה, ואתה הולך, זה קטע של הנכנס, זה לא היה אפשר. יש לו פנס פה. רכבתי כל הזה עם הכיסוי לאורך. כיסוי לאורץ זה הסטארט-אפ. זה הציל אותך. הציל אותו. נו, ואחרים, שי, אחרים לא שאלו אותך איפה אפשר להשיג כזה כיסוי. אמרתי, אני מפרסם באיבי. קדימה. אתה עושה עכשיו פרומושן. כן. אוי, איזה טיפה. זה ברדוור. יצרתי ברדוור להביא לו אלה שרוולים כאלו לשמש, כמו שאני רוכב איתם. אז יצרתי להביא לאינגו. אמרתי לו, נזכרתי שיש לי במשרד, תעצור רגע להביא לו. וזה הבחור שליווה אותנו, רועי, עד לזה. חבר של... עכשיו הוא... הכל פה בשיפוע. הוא 1.90 מטר, הוא 1.85 מטר. רגע. בהתחלה אני אמרתי פה. אז חבר שלי שצילם את זה, הוא אומר, תבוא לכל. גדול. אתה קיבלת. זהו, פה עלינו לירושלים, גם פגשתי עוד אנשים וזה. קריאת תל-אביב לא פגשת? לא, קריאת תל-אביב גם לא עברנו. אבל הגענו לסטף, אני פוגש שם את אורי ירושלים, וכך חבר בעבודה. כן. עכשיו הוא לא עובד איתי, הוא עובד בקומרס, הוא עובד איתי בגלעד, והוא בכלל לא רוכב אופניים. ופתאום אני רואה אותו בסטף. מצלם אותנו וזה. וזה הולכים עליי 5 דקות, אתה יודע, באים, מצטלמים, ממשיכים. בסטף יש שם בית קפה כזה. זה היה לפני בית קפה, כן. אלה רצים, הם לא הולכים. בקיצור, אחרי זה פגשתי אותו לפני כמה ימים, אני שואל אותו, אם בטח היית באזור ונתת גיחה. באתי במיוחד מפתח תקווה, נסעתי לשם, צילמתי אותו וחזרתי. הוא אומר, אני הייתי מרותק, ישבתי על הגרפים על הזה, ישבתי מרותק, לא יכולתי לעשות את זה. נכון, זה היה... אמרתי, אני חייב לנסוע לפגוש אותך. בשנה היו כמה שעשינו... לי כאבי ברכיים לא נורמלי. ואני התחלתי להוריד הילוכים בשביל... חשבתי שאני לא הולך לסיים את היום הזה. כי היו לי כאבי ברכיים לא נורמלי. והורדתי הילוכים וככה להוריד עומס מהברכיים. ואז הגענו לאיזו מסעדה שפשוט שמתי קרח על הברכיים. איזה חצי שעה ישבתי עם קרח על הברכיים, וזה, וואלה, זה סידר אותי. אחרי זה. וואלה. נכנס וזה. יושבים את האופניים. לא גדול בסיפור. שנראה אותם באיזה. יושבים שתי צלחות חומוס, 2 פלאפל, צ'יפס, שתייה וזה. פתאום מקבלים חשבון 193 שקל. וואו. לא 193 שקל. אז אחרי זה, אתה יודע, לא הייתי לגמרי ככה... אבל רגע, הוא נתן לך גם ספרייס? לא, אחרי זה קניתי ספרי. אבל אז... איפה קונים? רגע, מה עם הסיפור של 190 שקל? בקיצור, אבל אז... בוא נשמע. ואז אחרי מה זה זה? קלטתי נו. שבגלל שאני מדבר עם אינגו אנגלית ואני עושה את ההזמנה באנגלית, וואי, תיירים. איזה חוצפנית. תיירים, בעיר העתיקה, זה מחיר אחר. מה זה מחיר? 193 שקל. נו, אז דיברת עברית, המחיר ירד? דיברת עברית, המחיר ירד? אם את באה בעברית זה מחיר אחר. רגע, מה קרה? שילמת או לא שילמת? שילמתי, אני לא הייתי במצב יותר מדי... זה, אתה יודע, לא הייתי במצב. די. אבל כן, פתאום מקבלת... הייתי קוראת אותו. מי זה? אנחנו נוסעים הקטע שהיצר הישראלי כל כך יפה, שאחרי זה איזה יום-יומיים אני רוכב במקומות כל כך יפים, והדבר הכי שמעניין זה איך ההוא מירושלים דפק זה. איך הוא הכניס לי
זה טעות, שי, תעודת אני הטיול. חוזר עכשיו לשם. זה היה הכישלון של הטיול. רגע, לא, אבל הדבר הראשון אמרת לו, מה העניינים? כאילו, לא מה זה? לא הייתי מורכז לגמרי, אתה יודע, הייתי ככה... יש לו כוח להתחיל להתווכח. כן, ואני חושב על הרכיבה, הראש שלו במקום אחר. ואני חושב על הברכיים, איך אני הולך להמשיך לעבור את זה עם הברך עכשיו, זה אמור לצאת לך אוטומטית, כן, אבל כאילו זה אתה לא... ישראלי. הישנה זה ליד החאן? ליד גן הפעמון. כן. איפה שרצינו לשבת בהולדת שלנו. כן, מאוד יפה, מאוד יפה. סידרו שם, כן, ממש, עשו שם מתחם מאוד יפה. ואחרי זה טיילת שהולכת עד לאזור מלכה. עד לאזור גן החיות, לזה, ממש יפה. כן, עשו קטע בסדר. תגיד לי, גם הברכיים סבבת באותו יום, אבל יום אחרי זה כאילו עבר? יום אחרי זה... לא. בימים של עליות זה כאב לי, אבל אז היה השיא, ומאז זה פחות או יותר התחיל להיות בסדר. בכלל היה תהליך מוזר. זאת אומרת, החל מהיום השני אתה נלחם בכאבים. תכלס, בינינו, כל הזה אתה רק סובל. כל הזמן אתה רק נלחם בכאבים. אתה רוכב מהבוקר עד הלילה ואתה נלחם בכאבים. כאבים בתחת מהכיסא שאתה לא יכול לשבת עליו, כאבים בברכיים, כאבים בידיים, אתה כל הזמן רק נלחם בכאבים. וואי, זה מה זה קשה? כל הזמן רק כזה, אבל קרה תהליך מוזר שבערך מהיום החמישי נעלמו הכאבים. לא נעלמו לגמרי, אבל ירדו דרסטית. כי א' כל כנראה שהם מתרגלים, ודבר שני, אני שמעתי פעם משהו כתבה שטוען שכשהגוף נכנס למצב של הישרדות, סף הכאב שלך עולה. וזה באמת מה שקרה. פתאום אתה מרגיש שאתה כבר, כאילו אתה מצליח להתערות על הכאב. הוא יושב בכיסא... לא, זה פשוט תעתיק מאחורה. זה תעתיק מאחורה. הוא מתיישב אני גם יושב בנוח, הוא הכיסא מפנוח עכשיו. איתה ככה, וזהו. בקיצור, מפה מתחילים, פה התחילו עליות גם כן, יער לוי, ויער יתיר. יתיר זה הקשה. הר המסע היה מאוד קשה לעלות להר המסע. עלינו עד להר המסע. זה לפני שדה בוקר? כן, זה עדיין עוד לפני הרב. עולים להר המסע כבר איזה 7 בערב, מגיעים עד למעלה אחרי יום של הרבה עליות, ואז אני קולט שיש לנו ירידה, מה זה מחורבנת לרדת? מסוכן. ירידה עם מלא סלעים כאלו, שזה לא רכיב, זה לא זה. זה יכול לדבר. ומצד שני אני מסתכל על השמש, נשאר לנו עוד רבע שעה של אור. התחלנו לרדת אותה מהר, רק בשביל להצליח לרדת את זה באור יום. כי לרדת את זה עם פנס, זה לרדת את הכל בהליכה. וגם להתפצע. וגם, לא להתפצע, אבל לרדת בהליכה כאילו, וזה לוקח איזה שעה בלי בעיה. וואי. אז הצלחנו ככה ממש לתפוס את הרגעים האחרונים של האור, בשביל לתפוס את הירידה יותר לקצה. הצלחתם? כן, הצלחנו ממש בדקות האחרונות. על הקסקס. כן, על הקסקס. יפה. ואז למטה זה כבר איכשהו משורים לכיוון ערד. תל ערד וערד. אנחנו כבר מגיעים כבר ערב, כבר איזה 9-10 בלילה, 9 בערב. רואים כבר את ערד, כבר את האורות של ערד, ועוד אותו זה. הכל שבילים יפים, ואנחנו כבר מתכננים איך אנחנו נוחתים במסעדה לאכול. פתאום השביל לוקח שמאלה. לוקח שמאלה. נכנסים לשביל ישראל. נכנס לאיזה ואדי שאי אפשר לרכב אותו, ואתה עוד פעם דוחף את האופניים, ואתה רואה את האורות ברקע של ערד, ואתה הולך לשם, ולשם, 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 וזה ומקלל את כל העולם. רגע, זה עבר בערד? זה אכלנו ביחד, אחרי זה התחברנו ביחד, ואז לא מצאנו מקום לישון. אז איכשהו מצאנו שם, היה מאחורי המסעדה, היה גן שעשועים כזה, גן של ילדים, גן שעשועים. נזרקנו בגן שעשועים על החול שלנו. הם האנגלים, מה שהם פחדו, הדבר הכי שהפחיד אותם זה שלא יוצא מישהו מהפאב, מהמסעדה, סיפורים. ויתחיל לשכיר עליהם בלילה. זה מה שהם פחדו, זה מה שהם יודעים מה הם. אתה מבין למה הם רגילים? פה לא יוצא מישהו ישתין עלינו בלילה. זה היה החשש שלהם. אני הייתי חוששת שיגנבו את האופניים. לא, אז את השאלה בתנאי שטח ולא בזה. ודבר שני, תמיד השתדלנו ככה, אתה יודע. כן. קצת לברוח הצידה, אתה יודע, שלא תהיה ממש על זה, שלא יהיה בולט. שלא התחילו להסתובב סקרנים. בדיוק, כן, תמיד שלוקח קצת הצידה שלא... כן, ברור. נניח, היה את הבחור האנגלי הוא טוב, שהוא היה אינדיבידואל כזה, הוא תמיד היה 3 אנגלים, הוא אנגלי שהוא תמיד היה אינדיבידואל, הוא רצה לעשות הכל לבד. אבל הוא היה רוכב חזק מאוד ומאוד מנוסה, אבל היו כל הזמן החלטות שגויות.